למה לך בני אומתי? וכדאין מדרד בתפקח פעודה לבחל תהלך די הסלם. גדה חורזת תונאי מקופשה עדיות ליחה הקיית שתלפון מנתאווה אתום זמלי עמי במטלי. אנטון מסלם. מערכה עליימה בשלדינה את פייש חניקה סבב איבא גינאבה. ובשל סירה בחולה טלב לו מנה כטלב מן דדביה מן קמותה. טלב לה דעתיה ימה את שוקלב שינה. תמום לו נבעותה ומועילון ימה בעדנה חפיקה לימה ובזדותה ושתקה ושולטנה ולכל הגיבנה. מנגסטן צריך להימה בחקה לחילנה ושאיש לה לכל פרג'נה בהחקה לה את רחמת ימה את בחזאיה ואת מות את ברונו יקיינה מן קמעינו אינה הרבה דנה וג'בלון תחזילון מן תחות תעידו ומגדלה דמה שרשורה ודילון דברונו קריט וגדלת ימי קמל אלאקל דיינה ומרה הל דקיק אחריה יוחיוך לחזילו חנשה חינה את ג'נג'רות ואלה ג'נג'רוך קיימוך. את חברונה עשו טוות, את מג'ת את חשיכה ואת את פשת חניקה. ג'ווב לה עליהם אומרה, את בדיאני ותקעתיר מותה, סבבתי ונגינה וקעתולה. אהה מן דירה בדוסי לה. אינה אנה ביין שקלנה תולי מן ימי, סבב איי לגינותה, וקעתולת. גאי קמת תגנו לי, למה רקעתי היג'מנדי? גאי דתרי עין, חובות לה אלי את גנוון. גאי דתלה אימנט תילי אל ביתה ואנה אידי בטילה, יני לבן וגניבה, אמ מחיה לי ותלמה לי. הל תמתי לי לאה אהוול, קד הוון גינאווה וקעתולה. אחצ'י אדמאטון לחמנדי אדמיין נקעתו. בשמת את אהה סהדותה מן פומת את גינאווה ודלך קר רבה גורתה אל דיינה. התחה מרה שרי מונחולה מן לקדלה וסורון ללקדלת ימי. הרבה דנה פוחלון אל עלימה וחניקלון ימי. אהה, הקטילה, יבולה לנסיחת ככולן, ככול ימה, קטלה, קט מסמבה לה עלייה לית לה פשי גינה וינפלתי מן אורך דובזות. מלאכה אתלן המשה עד את מנבר הקט, כי אמרך מטלה, ינשרה, ינחמנדי, אדיו אתלי אוסרה מטלה, חדסר מטלה אמאיה. אמאיה יני אינה נשא מירה אלנה חכימה ולמן כתבה קדישה. קמתה גומלה אנחזיה ואלה קוטורתו למריחה ולקדלו. דתרה אידה לאידה כי חלולה וחרתה פעתה. תלה אידה שורשיתה ברשקס הסוויתה. ארפה מור בבי ובבוך. לא מור בבי ובבוך, מור אנה ואת. חמשה, חפירה ונבירה תשעתן מיה קרירה. את אשתה, נשה בנשה ותלגה פרפשה.
شوا برناشة بالوشتة وبيتة بكنوشتة ثمانية ان يلبت لشانوخ بخامت لأمتوخ اتقوتشا خائدة ليمخ يا جبي أسرة جبارة من موتا ليزلتي اتخدسر القالة الدولة من رخقة بسيميلي أبيتون بسيمي رابات ليهيبي بشقليتون خا فايدا من دني هقيتت بهاقو يبغجو خرزة تونايه مكبشة وبخيل آلها بخازخلون شخون شاو قد بتاية لي خدية سلامات وخييتون وخيا أمتن أطوريتا وبسيمرا بسم ترى بتايولي